תגיד עוד פעם את זה. מה זה את עבודה הכי חשוב של זקה? הכי חשוב זה כבוד המת. הארגון היחידי בעולם שנלחם על כבוד המת. אם יש יהודי שנהרג או שנפטר או בקצה העולם, אם זה בפיגוע, אנחנו דואגים להביא את הכל לקבר ישראל, אם זה גוף שלם, אם זה חלקי גופות, אם זה אדם ואם זה הבשר. גם פה היהודי שנהרג ברעידת האדמה, גם כן היינו פה. וככה אנחנו נלחמים בכל העולם, כי אנחנו הגוף היחידי בעולם שעושה את זה, והגויים, האום, ה-UN, הכיר בזה, זה חסד של אמת, זה חסד אמיתי. חסד שעושים עם אמיתים, זה חסד אמיתי, זה מה שכתוב בתורה, ואנחנו זקה היחידים שעושים את זה. ועושים את זה הרבה קידוש השם ברחבי העולם. אנחנו כיהודים, עם פיות וציצית, באים לעזור. בגוטמלה עכשיו היינו, גם היה התפרצות הר הגעש, אסון הוולקני, המתנדבים שלנו עזרו שם, באפריקה, בצונמי, ברעידת אדמה. לא רק ליהודים, גם כן לכל אנשים. ברור, כי אנחנו מאמינים, כמו שכתוב, בצלם אלוהים נברא אדם. לא כתוב יהודי או לא יהודי, דתי או לא דתי. כל אדם בעולם נברא בצלם אלוקים. ואנחנו באים ואומרים, הנה אנחנו עוזרים גם ללא יהודים בישראל, אנחנו עוזרים גם למחבלים, לרוצחים, בפיגוע, כמו שמטפלים בגופות של הקורבנות, בפצועים, צריך גם לטפל ברוצח, אמנם בחריקת שיניים, ואנחנו לא נחבר אותם ביחד, אבל אנחנו עושים את זה. ובגלל זה, כשיש משהו גם במדינות שאין יחסים עם ישראל, זקה יכול לבוא ולהיכנס לשם. וזקה בישראל כבר 12 שנה נבחר לארגון שהכי אוהבים אותו אחרי צה"ל. השנה צה"ל קיבל 93%, זקה 91%. כי זה ארגון שבאמת אהוב על כולם, אהוד על כולם, עושה קידוש השם ומחבר את כולם, דתיים ולא דתיים, יהודים ולא יהודים, כולם ביחד כדי לעזור לכולם. בגלל העבודה הזה יהיה לכם בניין חדש ומוזיאום וכל זה. מה יהיה בישראל? כי אנחנו יודעים שיהיה משהו, אחר כך מדברים למה, אבל למה זה את המוזיאום ואת הבניין, מה אתם בנים שם? זקה יש לו הרבה מתנדבים, בישראל יש לו מעל 3,500 מתנדבים. כמה? מעל 3,500. וביוניץ, בעולם עוד 1,000 מתנדבים, ב-48 יוניץ. אבל יש הרבה פעילות, אבל אין לזקה בית. אין לזקה בית מקום שאפשר להביא את כל הפעילות, להכשיר את המתנדבים, האקוודור המרכזי, האינטרנשיונל, המטה, התרגילים, הציוד, הכל יהיה באותו מקום בישראל, בירושלים. ומי נתן לנו את הבניין? צריך להיות. מה אתה חושב? מה בכוכב? עכשיו זה הולך להיות לא רק מה שאמרתי, כל האקוודור, זה גם יהיה מוזיאון לטרור. כן. כי על השואה יש הרבה מוזיאונים בעולם, יד ושם, מוזיאון השואה בכל מדינה בעולם. הטרור שמלווה את ישראל משנות ה-20. אין היום מקום אחד שיספר את כל מה את המחיר ששילמנו, או איזה מחיר שילמנו בישראל. וזה יהיה המקום שיהיה הנצחה לכל אלו שנהרגו משנות ה-20 עד היום, ולצערנו הטרור לא הולך לרדת מסדר היום. כן. כן, זה הולך ללוות אותנו עוד כמה שנים. זה יהיה המקום שגם יהיה הנצחה לאנשים שנהרגו בטרור, גם לספר לעולם, בואו תראו איזה מחיר שילמנו על ארץ ישראל. איך כתוב? ארץ ישראל נקנית בייסורים, זה ייסורים של דם. ודבר זו הגיע לישראל, סיפרנו לזה, הוא מאוד מאוד התרגש, הוא אומר, אני רוצה להיות חלק מהדבר הזה, תרם כסף, והוא הגיע לישראל כמה פעמים, עכשיו לפני ממש חודשיים עשינו הנחת אבן הפינה, עם שר השיכון, עם הרבנים הראשיים, ודברדו היה שם, ואני הבאתי אותו מהמלון עם האוטו, עם הרכב שלי, אותו ואת אשתו חביצה, ואיך שהגענו, הרי באתר בנייה יש הרבה לכלוך, חול, אבנים, אמרתי לו, אני רוצה להכניס אותך עם האוטו עד הבמה, הוא אומר, לא, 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 הוא רצה לרדת, הוא אומר, אני רוצה ללכת על ארץ ישראל עם הרגליים שלי, האדמה שלי, הוא הלך ובכה בדמעות, בהתרגשות, וככה הדמעות נפלו על הרצפה, הוא אומר, זה ארץ ישראל, זה שטח שלי. היה יושב אצלי במשרד, היה יושב ובוכה. שאלתי אותו, אדוארדו, למה אתה בוכה? הוא אומר, אני מתרגש מהזכות שיש לי לעזור לכם. רק שבוע שעבר הרב בדני היה אצלו, בבית החולים, הוא ביקש מהרב ברכה שהוא יזכה להיות בחנוכת הבית של הבניין של זקה שהוא בונה. הוא יהיה שם מהשמיים. אבל הבניין שלו וכל הפעילות של זקה, אז כאילו שהוא ממשיך לחיות. כן, הכל יהיה לזכותו. עכשיו אמר לי גם כוכבו והילדים, כל מה שאבא אמר, אנחנו יודעים כמה הוא אהב אתכם, כמה הוא אהב את זקה. אנחנו נמשיך ללוות את זה ונהיה איתכם, כי זקה זה עושה קידוש השם גדול בעולם ומציל חיים. תן לי להגיד לך שמישהו אמר על זקה, לאדוארדו, הוא טלפן אותי, הלכתי על המשרד שלו, ודיבר איתי, ראשון, אם אני חושב אם זקה זה חשוב, ואחר כך דיבר על מה זה חשוב בשבילו, דיבר הרבה על המוזיאום.
על כל מה שעושים במוזיאום, כי הוא חושב שצריכים לספר לעולם, לספר לעולם את כל עבודה וגם כן את המוזיאום, מה קרה בישראל, אבל גם כן חשוב לעזור לעוד איש. זה משהו שאדוארדו היה לו, הוא עזרה לכולם. ואנחנו עכשיו, כשהוא נפטר, עשינו מודעות אבל בישראל. כן. כתבנו, משמח הבריות. כן? מאיר פנים לכל אדם. כי זה היה אדוארדו, לגרום לאנשים לחייך, לגרום לאנשים להרגיש טוב. והוא אמר לי על הטירור, הוא אומר, אנשים נרגעו, היום אנחנו, יש לנו מדינה. אנשים לא יודעים איזה מחיר, כמה דמעות, כמה דם שפכנו על המדינה הזאת, כן? על ארץ ישראל. הוא אומר, האנשים האלה שנלחמו בשנות ה-20, בשנות ה-30, אנחנו צריכים לתת להם מקום, בית, שיזכרו אותם. וזה היה הבית של זקה. מצוין, מה אתה חושב? באת לשעתיים, עשית נסיעה של 18 שעות בשביל להיות פה למקסיקו כמה שעות. למה? איך שקיבלנו את הידיעה בבוקר שאדוארדו נפטר, אני הרגשתי כמו מישהו מהמשפחה נפטר. לא רק אני, כל המתנדבים בווטסאפ של זקה, בקבוצה של זקה, כולם רק דיברו כמה אהבנו אותה, כמה הוא אהב אותנו, כמה הוא היה איתנו. ומהר מאוד המתנדבים עשו חלוקה של משניות, שכל אחד לומד משניות לעילוי נשמתו. ככה הרגישו מחוברים. עשינו מודעות אבל, ואמרתי, אני לא יכול, אני חייב להיות עם המשפחה בצרה, אני יכול לבוא, אני חייב לבוא לנחם אותם. וככה באתי את הנסיעה, רק לכמה שעות עכשיו אני חוזר, וזה היה שווה כדי להיות איתם, כי צריך להיות עם האנשים, לא רק ששמח וטוב, בצרה, כי זה אח אמיתי, אתה אח בטוב ואח שיש צרה. וככה אני מרגיש כחלק מהמשפחה, ובגלל זה באתי, הייתי חייב לבוא להיות איתם ולנחם אותם. תודה רבה, תודה שבאת, תודה על כל מה שאתם עושים עם זקה. תודה לכם. ובעולם ובישראל, ולא רק ליהודים, זה חשוב, וצריכים להגיד עוד פעם ועוד פעם, שזה להרבה אנשים, לעזור, וזה את התיקון עולם. נכון, כי בזקה בסוף זה לא ארגון שלנו, זה ארגון של עם ישראל. אנחנו רק החיילים בשטח שעושים את העבודה, ויש לנו מתנדבים יהודים, ויש פלסטינים, ויש ירדנים, ויש 50 מדינות, כן? וכמו שאמרת, אין תיקון עולם יותר גדול מזה.